כל אחד מאיתנו צריך לדעת. זה כנגד זה ברא אלוקים. יש את אברהם אבינו איש החסד שמוכן לתת את החיים שלו בשביל השני, ויש אחד אחר שמוכן לקחת לשני את החיים בשביל שלא יעשה חסד. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, את היסוד הגדול של הדבה לעליון. להיות דומה למי שאמר והיה עולם, לתת בכדי לתת. לא לתת בכדי שיגידו לי כל הכבוד וכתבו את השם שלי, וואו, למה כתבת את השם שלי קטן, תעשה אותו יותר גדול? ולמה שמת אותי למטה ולא למעלה? כתוב שנהיה לראש ולא לזנב, למה שמת אותי בזנב ולא בראש? אח שלי, לך יש חור בראש וחור בזנב, אתה פשוט לא מבין כלום. אם היית יודע מה זה מתן בסתר יכפה אף. נתינה שהיא בסתר, שאף אחד לא יודע, זה כופה אפילו את האף. והגמרא אומרת, מה זה יכפה אף? דע לך שאפילו משה רבנו פחד מהמלאכים האלה, משחית, אבון, אף וחמה. משה רבנו אמר, כי יגורתי בפני האף והחמה. אומרת הגמרא, זה שנותן מתן בסתר כביכול גדול ממשה רבנו. גם מחמה ואף אינו מפחד. מה אתה צריך רעש? שאנשים ישמעו מה עשית? סתום את הפה שלך. תעשה את הדבר בשקט. לא צריך לדבר. תכתוב אותי, אל תכתוב אותי, יש כאלה. תכתוב לעילוי נשמת. יש כאלה חושבים שאם לא חתמו על הסיתור לעילוי נשמת, אז זה לא לעילוי נשמת. אבל אתה תרמת את זה לעילוי נשמת. לא, בשמיים לא יודעים. הם צריכים לקרוא. תגיד, אתם נורמליים? מה עובר לבין אנשים בשכל? הרבה פעמים אנחנו מחפשים את הקטע הזה של ה...